טוב. אני אשתדל לא לדבר עם המיקרופון. שומעים? כן, כן, ברוך השם. אני מנסה לקחת את הסיפורים של סביב אלישע הנביא. נהפוך אותם ממשהו כמו נאמר בחסידות. לא, ישמעו אותך בהרבה. אתה לא מצליח לברוח מזה. יאללה, אני אשמור. השם ישמור. יש בחסידות, בסיפורי חסידים יש שבחי הבש, לפני זה יש שבחי הארי, אז יש לומר שבחי אלישע. אני רוצה לקחת חלק מהסיפורים ולהפוך אותם מסוגה של שבחי למשהו היסטורי קונקרטי, וזאת באמצעות ניתוח טקסט, כאשר אין לי, מודיע מראש, אין לי אקדח מעשן, אבל יש לי הוכחות נסיבתיות חזקות מאוד לתזה שאני עומד להציג בפניכם. מי שיעקב, אני חושב שיהנה גם. אז כן, ראו, זה פסוק מזכריה. זה בית שני, תחילת בית שני. ונחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודש, ובחר עוד בירושלים. יהודה חלקו על אדמת הקודש. אנחנו מכירים את המושג הזה, בתנ"ך הוא לא מופיע כל כך הרבה בהקשר לארץ, בהקשר לטריטוריה. הוא מופיע למשל כאשר המלאך פוגש את יהושע, או כאשר משה מתקרב לסנה, אז יש לנו מתחם מקודש או דבר כזה. אבל כאשר אני מדבר על ארץ קדושה, יש לנו את זה באופן מובלע, פה ושם יש לנו את זה בצורה ברורה, חד משמעית. אני רוצה להציג בפניכם שלא רק בראשית ימי בית שני, במאה השישית לפני הספירה, סוף המאה השישית, מדברים בשפה כזאת, אלא כבר לפני זה, ואדמת ישראל, הממלכה הצפונית, נתפסת כטרה סנקטה, כארץ קדושה, טריטוריה קדושה, אדמה קדושה. ותכף תראו, בבקשה. אוקיי, אנחנו נתחיל עם ישעיהו פרק ז', ויהי בימי אחז בן יותם. הגיבור שלנו, המשני, זה אחז. עלה רצין מלך ארם ופקח בן רמליהו מלך ישראל, ירושלים למלחמה עליה, ולא יכול להילחם עליה. זה סיכום הפרשה. אוקיי? ויוגד לבית דוד לאמור, נחה ארם על אפרים. זאת אומרת, המודיעין מודיע לו, יש תזוזת כוחות מסוריה לכיוון שומרון. לפי הניתוחים הצבאיים של האמן יהודה, זה אומר פלישה לכיוון ירושלים. וינה לבבו ולבב עמו כנוע צייר מפני רוח. אותו אחז, איזה ציור נפלא. וינה לבבו ולבב עמו כנוע צייר מפני רוח. ויאמר אדוני אל ישעיהו, צאנה לקראת אחז תא ושער ישוב בניך אל קצה תעלת הבריכה העליונה אל מסילת שדה כובש, ואמרת אליו, ישמר ואשקט. ישמר זה לא טייק גארד, תהיה במשמר, ישמר, זאת אומרת, תשקע למטה כמו שמרים, אל תזוז. ישמר ואשקט, תרגיע לגמרי, קול אוף מן, לגמרי, אוקיי? אל תירא, ולבבך אל ירח. ממי אתה מפחד? שני זנבות עודים השני בחרי אפרצין והרם ירמיהו יען, כי יצא לך הרם רע אפרים ונויהו למור. נעלה ביהודה ונקיצנה ונבקיענה אלינו. מה המטרה? לקחת את מלחמת יהודה, לצרף אותה לקואליציה אנטי-אשורית, לבלום את אשור. אנחנו כרגע במאה השמינית, בערך לפי הניתוחים ההיסטוריים סביב 734, שיש 35, לא משנה, ואנחנו הולכים כאילו
קצת יותר מ-100 שנה אחורה, הזכירו פה מקודם את קרב קרקר, שאחיו הוא אחד מראשי הקואליציה, שזה סביב 850 לערך, אוקיי? אנחנו 120 שנה קודם, הצליחה הקואליציה לבלום את ההתפשטות האשורית, עכשיו רצין ופקח מנסים לצרף את החז לתוך הקואליציה הזאת, והוא לא כל כך. הם מחליטים שבמקומו נמליך מלך בתוכה את בן תבעל. והוא יצרף אלינו לחגיגה וכו' וכו'. אומר לו ישעיהו הנביא, אם לא תאמינו, לא תאמנו. לא תאמינו, לדבר הנביא, לא תאמנו, דהיינו, לא תחזיקו מעמד. אומנות הבית, זאת אומרת עמודי הבית, לא תאמנו, לא יהיה לכם כוח, חוזק והמשכיות. עד פה ברור? יאללה, בוא ניסע. והנה אנחנו רואים את התעודה עכשיו בספר מלכים ב', בן 20 שנה במולכו, וילך בדרך מלכי ישראל, וגם את בנו העביר באש כתואבות הגויים, ויזבח ויקטר, לא אוהבים את החז. לא אוהבים אותו. בישעיהו אין לנו את תיאור של הפעולות שלו חוץ מוויין הלבבו ולבב עמו, וזה שהוא בסופו של דבר לא שומע לנביא, שולח למלך אשור, כן? תבוא תציל אותי מיד החבר'ה האלה. כך הוא עושה. האם הוא המלך היחיד שלא שומע לנביא? לא, הרבה מלכים לא שמעו לנביא. כולל נביאים שכבר הוכח שהם אמיתיים. מי שקורא את ספר ירמיהו רואה שכבר אחרי הכל עדיין לא מאמינים לירמיהו. כן? כשהיה צריך לעמוד ולהצדיע, היה יסר, הכל מה שאתה אומר, קדוש, ישר מלמעלה, לא שומעים לו. וישלח אחז מלאכים אל תגלת פלסר מלך אשור, כאן זה נוסחה ידועה בספרות הבינלאומית של בריתות. ברית של וסל מול המלך הגדול. עבדך ובנך אני, עלה והושיעני מכף מלך ארם ומכף מלך ישראל, הקומים עליי, אוקיי? צורה מיוחדת. ויקח אחז את הכסף וכו' וכו', וישלח למלך אשור, וישמע אליו מלך אשור, ויעל מלך אשור אל דמשק, ויתפסה, ויגלה קירה, אל מקום שנקרא קיר, ומגלה את החבר'ה האלה מארם. ואת רצין המית. אין להם בעיה לאשורים, הם מקסחים לגמרי. וילך המלך אחז לקראת תגלת פילסר מלך אשור, לאן הוא הולך? הוא הולך לדמשק. וירא את המזבח אשר בדמשק. מה זה המזבח בידוע? וירא מזבח בדמשק. וירא את המזבח. זאת אומרת, הכותב של המסמך הזה שמופיע בתנ"ך, יודע משהו על המזבח הזה. לכן הוא מיידע אותו, כי הקהל שלו גם יודע. ואנחנו עכשיו רוצים לדעת, לנסות לקלף את השכבות ולהגיע אל אותו מזבח. עד פה? יפה, נמשיך. ואז מה הוא עושה? וישלח המלך אחז אל אוריה הכהן, תזכרו את היהודי הזה, לא סתם, את דמות המזבח ותבניתו לכל מעשר. הוא מושיב שמה מהנדסים, סרטטים, מודדים, עושים סקיצות מלאות מכל הכיוונים של המזבח, עם כל הפונקציות שלו, ואת כל הדמות הזאת, הייתי אומר היום, את התוכנית המדויקת והמדוקדקת, לאן הוא שולח? לאותו אוריה. אוריה לא נמצא שם, אוריה בירושלים. המלך מעביר את כל המידע הזה, כל פרט ופרט, כן? את תבניתו לכל מעשהו.
ויבן אוריה הכהן את המזבח ככל אשר שלח המלך אחז מדמשק, כן עשה אוריה הכהן עד בו המלך אחז מדמשק. זאת אומרת, מרגישים פה שצריך לעשות את העסק רציני, מהר. המלך יהיה מבסוט מאוד כשהוא יבוא מדמשק ויראה שהעסק כבר כאן מוכן. זה לא סתם איזה דבר משני, זה דבר גרנדיוזי, זה דבר גדול, זה דבר מאוד מאוד מרכזי. ויבוא המלך מדמשק, וירא המלך את המזבח, ויקרב המלך על המזבח. על בתנ"ך הרבה פעמים זה אל, אז אל תתבלבלו, כאן זה אל, אוקיי? על במושג של אל. ואת המזבח הנחושת אשר לפני אדוני, כן, סליחה, ויעל עליו ויקטר את עולתו, את מנחתו, ויסח את נסקו, ויזרוק את דם השלמים אשר לו על המזבח. תראו, כאילו שאתה בספר ויקרא פתאום. איזה פירוט, כן? הכל, טק, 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 כל מיני דברים. ואת המזבח הנחושת, המלך אחז את אוריה, כהן וכו' וכו'. סליחה, בקיצור, אתם רואים, תן אותו על יח המזבח צפונה, זה גם פסוקים מספר ויקרא. ויצווה המלך אחז את אוריה הכהן לאמור, על המזבח הגדול אקטר את עולת הבוקר ואת מנחת הערב. מה שאנחנו קוראים תמידים של שחר ותמידים של בן ארבעים. את כל הקורבנות האלה אתה עושה שמה. עד פה ברור. ויתר דברי אחז אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה, וישכב אחז עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד. למה אני מדגיש לכם? תזכרו, הוא נקבר עם אבותיו בעיר דוד. זאת אומרת, איפה שקבורים דוד, איפה שקבור שלמה, חוץ מאחד שאנחנו יודעים שהיה מצורע עוזיה, והמצבה שלו נמצאה בראשית המאה ה-20, לא במקומה, אי שם באזור הר הצופים. עד פה ברור? יאללה, סי. דברי ימים. אתם ראיתם? יש שם כמה פסוקים על אחז, ומכל הפסוקים על אחז, החלק המרכזי, בדיספרופורציה מוחלטת, אני כמעט לא יודע, חוץ מזה שהוא העביר את בנו באש, שכך כתוב, העביר, כן? אני כמעט לא יודע עליו שום דבר, אבל אני יודע המון של התעסקות סביב המזבח הזה מדמשק. האם יש איזשהו עניין של ביקורת? האם ראינו איזשהו מה שנקרא judgment? זאת אומרת, האם מישהו שופט את המעשה שלו? האם מישהו מבקר אותו? האם יש איזה גינוי? שום דבר, כלום. עד פה, יאללה. דברי ימים, בין 20 שנה אחז מולכו, לא עשה ישר. גם מסכות עשה לבעלים, הכתיר בנינום. שימו לב, מה הוא עשה? ויבער את בנו באש. איך היה כתוב העביר? בוא נגיד, זה טראומה. יש שביל אש משני הצדדים, לוקחים את הילד הזה, הכהן הזה של הגיא בנינום, שם של בעמק הזה, כן? אנחנו, יש לנו מיד אסוציאציה, בסך הכל זה שם של איזה יבוסי, אינו משפחה יבוסית שהיה לה שם גיא פורה יפה יפה, אבל אצלנו בראש זה הפך להיות מירמיהו זין, התופת אשר בגיא בן אינום, אנחנו הפכנו את זה לגהנם, כן? לגהנום, אוקיי? וכשמישהו אומר למישהו, כן, שיעשה לו גהנם, אתם יודעים בדיוק למה הכוונה, אוקיי? ואנחנו רצים עם זה, הוא הכתיר בגן אינום, ויבר את בנו באש וכולי וכולי. בניו. את בניו, ברור, כן, שם היה כתוב את בנו. בקיצור, ויתנהו ביד מלך ארם, ויקו בו. אנחנו לא קראנו שיקו בו בספר מלכים. וישבו ממנו שביה גדולה, ויערוק פקח בין רמליה וביהודה. 120 אלף ביום אחד, וואו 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 וואו, איזה מספר, 120 אלף, אוקיי? וירוק זכרי גיבור אפרים את מעשיהו בן המלך ואת תזריקם נגיד הבית ואת קנה משנה המלך. זה היסטורית כנראה מדויק. זה מה שכתוב, 120 אלף,
זה חלק מהתהליך שבו התנ"ך הופך להיות למדרש. כאשר יש לנו בעניין מדרשי, אז אנחנו יכולים לקרוא שם בגיטין על טור מלכה שהיו שם ככה מאות אלפים בכל מיני פינות וכו' וכו'. אתם מבינים? זה מה התהליך. ואז מה קורה? כן, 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 טוב מאוד. בעת ההיא שלח המלך אחז על מלכי אשור לעזור לו, ואני מדלג, כי הכניע חלק איזהו, ויתן למלך אשור, ויזבח לאלוהי דרמשק. דרמשק זו דמשק. ויזבח עמקים בו, ויאמר כי אלוהי מלכי ארם, הם מעזרים אותם להם אזבח. יש פה אינטרפטציה של בעל דברי הימים, הוא לוקח את הסיפור על המזבח ואומר, תראו זה פסיכי, הטמבל הזה הולך, בונה מזבח בירושלים, על מה? לפי המודל שלהם, למה? כי הם יקרו בו, אבל, הרי זה לא הגיוני בכלל, כי את כל הסיפור הזה הוא לא רואה לפני שמחסלים את רצין מלך ארם, לפני שכובשים את ארם, באותו רגע ארם היא כבר לא הגוף החזק. זאת אומרת, אין שום היגיון לסיפור. יש פה אינטרפטציה של בעל דברי הימים שמפרש פירוש משלו את הפעולה של ספר מלכים. בעוד שבספר מלכים אין שום מילת ביקורת, פה הוא הופך את זה להיות כאילו עבודה זרה, אבל בספר מלכים אין כלום. תמשיכי עוד טיפה. ועכשיו אני לוקח אתכם מהר. נאמן שר צבא מלך ארם, היה איש גדול לפני אדוניו. מכירים את הסיפור, נכון? אחד הסיפורים של אלישע. ויש שם הצרת. ואז אלישע אומר לו, אחרי שכל הסיפור, הוא אומר שילך, הוא לא יוצא אליו, שילך לטבול בירדן. הוא מתעצבן, מה אני, טוב המנה הוא פרפר מכן מכל המימי ישראל. אומרים לו עבדים, תשמע, אם היה מבקש ממך דבר גדול, היית הרי עושה. אז מה אכפת לך? לך תטבול. הוא הולך תטובל, תופס את עצמו, והנה הוא מגלה שבישו בשרו, וישו בשרו כי בשר נער קטון. ואז הוא מבין, מה הוא מבין הגוי הזה? וישו אלישע אלוהים, ויבוא ואומר, הנה נא ידעתי כן אלוהים בכל הארץ, ואתה קח נא ברכה, ואז הוא רוצה לתת לו, והוא אומר לו לא. ויאמר נאמן, ולא, אתה תן לי אתה משהו. מה הוא מבקש? יוטה נא לעבדך מסע צמד פרדים אדמה. למה אני צריך מסע צמד פרדים אדמה? כי לא יעשה עוד עבדך עולה וזבח לאלוהים אחרים. כי אם למי? לאדוני, ליוד קי וו קי, זה האל הישראלי. שימו לב, לא כתוב פה לאלוהים, זה משהו משותף, לאדוני. לדבר הזה יסלח וכו' וכו'. בקיצור, הוא הולך, ומה הוא עושה בדמשק? בונה מה? מזבח. למי הוא בונה את המזבח? לאדוני. מכאן הוא יקריב אך ורק. לחז"ל יש מסורות שהוא מה שנקרא גר תושב וכן הלאה וכן הלאה, תעברי לפסוק הבא. עכשיו שימו לב, זוכרים את אוריה הכהן? יפה, ישעיהו פרק ח', וישעיהו פרק ח' אומר הנביא, והעיד עלי עדים נאמנים, את מי? את אוריה הכהן. זוכרים? אנחנו פגשנו אותו בפרק ז', עכשיו בפרק ח', ואנחנו פגשנו אותו בספר מלכים ב', אוקיי? אוריה כהן, אין לך עדות יותר גדולה מאשר עדותו של ישעיהו בן אמוץ, אשר קורא לאוריה, אוריה הכהן, עד נאמן. האיש הזה לא יעשה עבודה זרה. האיש הזה שיתף פעולה בכל. למה? כי מהו המזבח הזה שבו, שממנו התלהב, למה הוא מופיע בידיעה? זה המזבח הידוע של הסיפור של מי? של נאמן. זה המזבח של נאמן, המזבח בדמשק, ולכן אחז כל כך התלהב מהסיפור הזה. אנחנו עכשיו הגענו למשהו קונקרטי, תמשיכי עוד פעם. רגע, עכשיו אני רוצה להראות לכם, זה ספר דברי הימים.
ספר דברי הימים זה 150 לפני הספירה. המאורעות האלה זה 180 לפני הספירה. עברו כמה מאות שנים, אין לנו פה רצף היסטורי. אנחנו יודעים שבספר דברי הימים אתה ראית את המגמה. שם כתוב, העביר את בנו, הוא מבעיר את בנו. בספר מלכים, איפה קבור? איפה קבור אחז? בעיר דוד. בספר דברי הימים הוא כותב מפורשות, לא קברו אותו בקברי אבותיו כי אם בעיר בירושלים. זאת אומרת, בניגוד מוחלט למה שכתוב. זאת אומרת, אם המלך הזה הוא מלך רשע, אנחנו נשחיר אותו, אנחנו נגמור אותו עד הסוף. מובן? ולכן יש פה אינטרפטציה של האורך, אשר לא הבין ולא ידע את הסיפור הזה. זה היה בשבילו סיפור זר. זה סיפור ישראלי, הסיפור של נאמן. זה לא סיפור יהודאי, מובן? אבל הסיפור הזה ידע. מה אני רוצה להראות לכם? הנה המאה השמינית, הנביא עמוס. כן? יש כהן בבית אל שנקרא אמציה, והוא אומר לעמוס, כן, שלא יבוא לפה לנבא, כי בית מלך הוא בית ממלכה. אומר לו הנביא עמוס, לכן כה אמר אדוני, אשתך בעיר תזנה ובניך ובנותיך בחבל, ואדמתך בחבל תחולק, ואתה על אדמה טמאה תמות. במילים אחרות, אתה לא תמות איפה? בארץ הקודש. אתה תמות בחוץ לארץ, בגלות, אדמה טמאה. עכשיו שימו לב, יש לנו פה את הגוי נאמן שתפס ישר את העניין הזה של קדושת הארץ. שימו לב, היום מי מגיע לארץ ונופל על הרצפה ומנשק? פולארד, שישב שנים נמק בכלא האמריקאי הליברלי, כלא אכזרי ביותר, אז שהוא מגיע לארץ, הוא יודע מה זה, הוא מבין מה זה, הוא נופל על הרצפה, הוא מנשק את אדמת הארץ ישראל הקדושה. הגמרא בגיטין מספרת, כאשר היו האמוראים מגיעים מחוץ לארץ, מכיוון בבל, מכיוון לבנון, היו מגיעים, הם היו מנשקים כיפי דאקו, היו נופלים על הרצפה באזור ראש הנקרא, אחרי שהיו יורדים את סולמה של צור, ומנשקים את הסלעים של מחוז אקו. כך הם היו עושים. בשוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים. אז ימלא שחוק פינו לשוננו, לא? אז יאמרו הגויים, הגדיל אדוני, מה? לעשות עם אלה? ואז מה קורה בפסוק הבא? הגדיל אדוני לעשות עמנו. רק שהגוי רואה שהגדיל אדוני לעשות עמנו, אז אנחנו תופסים באמת, הגדיל השם לעשות עם אלה. אני רוצה לחלוק אתכם עוד סיפור אחד אחרון, קטן. לפני כ-10 שנים, תשמעו, אני עובד הרבה, עבדתי כבר, שנתיים כמעט לא עובדים, אני מורה דרך במקצועי, עם הרבה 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 נוצרים. הם באים לכאן בחוויה הדתית של הארץ הקדושה. המסדר הקתולי ביותר, המסדר של הפרנציסקנים, גאה ביותר בתואר שנתן לו אחד האפיפיורים בימי הרנסנס, כאשר הוא קורא לו קסטודיה דלה טרה סנקטה, המשמר, השומרים של ארץ הקודש. זה הגאווה הגדולה שלהם. אז אני אומר לכם שכל הנוצרים האלה באים לפה, הם מוכנים לנשק את האדמה, להרגיש את קדושתה של ארץ ישראל, ממש ממש כמו בשיר הידוע, כן, על שירת האילנות. היה זה בשבועות, לפני כ-10 שנים, הייתה לי קבוצה נוצרית. עכשיו, אני לא עובד בחגים, אבל הם אמרו, אנחנו נבוא אליך, גויים, לחוות יאיר. אמרתי, אני ודאי לא יכול לעצור אתכם, אל תיכנסו עם האוטו ליישוב, אני אפגוש אתכם בחוץ, נלך. הגענו, היה איזה מין קבוצה קצת ככה משונה, הם קנו 3 שופרות, הם החליטו שהשלושה שופרות, קודם כל קונים אותם לפי האורך, צריך להיות כמעט 2 מטר כל שופר. אחר כך הם עמדו שמה ועשו תאומים, 3 השופריסטים,
לראות שהם יוצרים מין קונצרט כזה, ושהמוזיקה של השופר משתלבת בשלישייה, בטריטום הזה, ואז הם קנו את השופרות שהם רצו. עלינו למעלה על גבעה, בחלק הגבוה של חוות יאיר, והם עמדו שם והתפעלו, ואז הם שלפו את השופרות הענקיים האלה, והתחילו לתקוע, הם תוקעים בשופרות, שבועות אחרי צהריים, החבר'ה עוד ישנים מהלילה, ואז כל הילדים של חוות יאיר רצים בזהו, ואומרים לי, משה, מה קורה פה, מה קורה פה? הם ראו שהם מתלהבים הילדים, הבינו שהם צריכים לעשות הדרן, ואז הם עשו עוד אחד, ושילשו, כמעט הרגו אותי איתם, בגלל שהוא ביקש ממני גבעה מעל יריחו, ואני לקחתי אותם לאיזה מין מחנה צבאי נטוש, ממש מעל יריחו, הם עמדו שם ותקעו בשופרות, ואני חשבתי שכל אנשי יריחו עולים אלינו עוד מעט לחלות בנו את זעמם, על החשבון של רחב, ועם החומות שנפלו, ואמרתי להם, בוא מהר נברח לאוטו. ובקיצור, הם עומדים שם, ולמה אני אומר לכם את העניין הזה? בגלל שאחד הנוכרים הללו עומד שם ואני שומע אותו אומר לעצמו, This must be God's land. זו חייבת להיות ארץ האלוהים. תודה רבה לכם.